זו הייתה טרגדיה שהסירה את המדינה. נובמבר 2023, עיצומה של מלחמת חרבות ברזל. שני מחבלים מגיעים ליציאה מירושלים ומבצעים פיגוע ירי אכזרי, בו נרצחו 3 ישראלים. לוחם המילואים, אביעד פריג'ה, הסתער יחד עם לוחם נוסף עם יובל קסטלמן, זיכרונו לברכה, לעבר המחבלים, חשב שקסטלמן הוא אחד מהם, וירה לעברו. קסטלמן, תושב מבשרת ציון בן ה-38, עורך דין בנציבות שירות המדינה, נפצע אנושות, ומאוחר יותר, מת מפצעיו. הסערה החלה לאחר פרסום סרטון שבו נראה קסטלמן זורק את נשקו ומרים את ידיו. למרות זאת, פריג'ה ירה לעברו מספר פעמים. בנובמבר האחרון הגישה הפרקליטות הצבאית כתב אישום נגד פריג'ה באשמת המתה באחריות מופחתת, עבירה חמורה שדינה עד 20 שנות מאסר. כעת נחשפת בפעם הראשונה גרסת החייל בחקירתו הראשונה במצ"ח. כשהוא הרים את הידיים בפעם הראשונה, אני מפסיק את הירי, ואז הוא דוחף את היד לכיוון החגורה והמכנסיים, ושוב אני מבצע ירי, כי אני פחדתי שהוא שולף נשק. חוקרת, תאר לי את הצעקות שהיו לפני ותוך כדי שביצעת ירי לעבר יובל, זיכרונו לברכה. אביעד, הוא מחבל, תוריד אותו, תהרוג אותו. חוקרת, לא שמעת את הצעקות לא לראות? אביעד, לא, אמרו לי לא לראות, רק שהחייל עם התבור חצה לי קו קנה, ואמר לי לא לראות, והורדתי את הנשק. אביעד יצא דובר אמת בשתי בדיקות פוליגרף, הראשונה מטעם המשטרה הצבאית והשנייה ביצע באופן פרטי. בראשונה נשאל אם נאמר לו שהמנוח הוא מחבל, וענה על כך בחיוב, ובשנייה, האם שמע קריאות לא לראות לעבר קסטלמן, זיכרונו לברכה, משום שהוא יהודי, על כך מסר בשלילה. כולם החליטו שהיריות האלה שהם שמעו בסרטון הקצר בטלוויזיה, הם אלה שהרגו את יובל. קסטלמן, זיכרונו לברכה, נפצע קשה לפני כן, ממש לא בטוח שאביעד פגע בו פגיעה שהביאה למותו. מה אתם חשים על החלטת הפצ"רית לאור ממצאי החקירה? אנחנו מרגישים פשוט נבגדים, מפני שהיה להם את כל הנתונים כדי לזכות את אביעד. עד כמה אתם חשים שלחזות של אביעד ולהיותו מתיישב יש השפעה על הסיקור התקשורתי ועל הגשת כתב האישום? אני ממש משוכנעת למעלה מכל ספק שאם הוא היה נראה אחרת, אם לא היה לו את הפאות, לא היינו יושבים פה עכשיו, בוא נגיד ככה. אנחנו כואבים את הכאב, מצטערים. יום על הטרגדיה הזאת. המשפחה יצאה בתקופה האחרונה במסר שהם לא מחפשים נקמה. אני רואה בזה נקודת אור. לאחר הגשת כתב האישום, המשפחה יצאה לקמפיין מימון המונים לא מפקירים לוחם, בכדי לממן את העלויות המשפטיות הכבדות. אביעד פעל באירוע בדיוק לפי הערכים שאנחנו מצפים מחייל בחופשה או מאזרח חמוש. אנחנו נראה במשפט איך כתב האישום שהוגש הוא שגוי מיסודו, והוא גורם עוול כבד ללוחם צה"ל. משפחת פריג'ה טוענת כי הירי שבוצע לעבר קסטלמן, זיכרונו לברכה, היה ממספר מקורות, ושבצילומים ממצלמות האבטחה ניתן לראות כי נפגע מירי בחזה עוד קודם שאביעד ירה לעברו. הנה כאן נראה קסטלמן, זיכרונו לברכה, מתקרב לעבר המחבלים. ייתכן שיורה לעברה מטווח קצר. ניתן לראות כי הוא צמוד אל המחבלים ושנורים לעברו יריות. קשה לדעת אם נפגע. וכאן, בעת שהוא מסיר את מעילו, לטענת המשפחה, נראה כתם דם על חזהו. זאת לפני שהוא שולף את ארנקו, מה שגורם לאביעד לירות לעברו 2 יריות נוספות שמפילות אותו ארצה.